שלום לכולם, אני בן, אני פותח ערוץ חדש והיום אנחנו משחקים פיפה. אני הרבה זמן לא שיחקתי פיפה ובואו נראה איך זה ילך. אני ממש המון זמן לא שיחקתי פיפה ומתישהו ראיתי את זה במשחקים שלי ואמרתי יאללה בוא נשחק בזה קצת. אז כאן אנחנו מתחילים. לא, איזה באסה. בום, שקלקה. אוקיי, זאת אותה נפילה מצחיקה קצת. לא. סבסט. בוא'נה, איזה שחקנים גרועים יש פה. יופי. בוא'נה, שופט לטובתי. מה הוא עושה? מה, הוא רוצה להביא את הכדור לקהל? לא הבנתי אותו. נו. בא לי לעשות פה גול יפה, כפי שאתם רואים. איזה גול! יש! רק דיברנו על גול מצחיק ויפה. והנה כאן, אתם זוכרים לראות בריגוש הזה. זה גול בהחלט מאוד מפגע. בואו נראה אותו פעם אחרונה. הוא פשוט נתן איזה גול עם הגב. אוקיי, גול מצחיק. טוב, צחקנו עד עכשיו. בואו נתחיל לשחק רציני. סתם לא, זה כיף לשחק מצחיק. בום! אם זה היה גול לחיבורים, עוד שנייה. איזה קרוב. בום. לא מאמין. זה לא יאומן מה שקרה פה. יש! איך החטאתי למשקוף. אני לא מאמין. אבל בסדר, אחרי זה שמתי גול. נגמר מחצית. עכשיו. מחצית זה 3.5 דקות, אתם יודעים? הידעתם? בום! חשבתי זה יהיה גול. נמשוך את השוער קצת. לא משנה. כפי שאתם רואים, אני מנסה לעשות פה איזה משהו מגניב. מה הוא עושה? לא מסרתי בכלל. עכשיו אני מנסה לשים גול ממש מרחוק. בוא נראה אם זה יצליח. רגע, אני רוצה, הנה עם השחקן הזה בא לי. אז בוא לא משנה.
6, 5, 4, 3, 2, 1, והוא מעיף את הכדור. שוערים תמיד מעיפים את הכדור, תסתכלו איך אני מושך אותו. מה הוא עושה? למה? טוב, הם בחיים לא הכניסו לי גול, אתם מבינים? אולי הפעם? לא. בואו ננסה לעשות איזה תרגיל. הופה. חבר'ה, אם אני שם עוד גול, נראה לי אני אקבל שיא חדש זה יהיה. גול בדקה 90. מה היה פה? קיבלתי הישג בכל זאת. כן, קיבלתי הישג, וזה האמת אחלה הישג. עברתי שלב לשלב 8. כן, זה היה הפרק של